שמח, מועדים לשמחה, תזכו לשנים רבות, נעימות וטובות. ורבותיי, אנחנו צועדים וצועדים למרגלות הר סיני. הולכים לקבל תורה, סופרים את העומר, יום אחרי יום, ומצפים לרגע הגדול. רבה, השם יברך אותך. תודה רבה, ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. ידועה השאלה הגדולה, הרי אדם שבאמת רוצה לספור את הזמן שנותר לו, קוראים לזה ספירה לאחור. כל אחד שסופר משהו שהוא רוצה שיגיע, הוא סופר ספירה לאחור. כמה ימים שרנו לחתונה? 38, 37, 36, עד שעת האפס. מתי סופרים קדימה? 1, 2, 3, 4, 5, מה הספירה הזאת? למה סופרים כך? אלא, נשאל עוד שאלה, שגם השאלה הזאת היא על אותו קו. אנחנו אומרים, בליל הסדר בהגדה של פסח, אילו הוציאנו מצרים ולא קראנו לתיים, דיינו. קרא לנו לתיים ולבירה בתוכו בחרבה, דיינו. מה כתוב שם אחרי זה? הביאנו להר סיני ונתנו את התורה, דיינו. מה דיינו? מה תעשה בהר סיני? תעשה סנפלינג? מה זה עושה לעשות שם? מה יש בהר סיני? אין מה לעשות שם. מה נעשה בהר סיני? רבותיי, תראו לעצמכם, אילו הבאת אותי לאולם הזה, דיינו. אם לא הבאת לי לאכול דיינו, אם אין מה לאכול באולם, מה תעשה שם? לאולם באים בשביל לאכול. אל תגלו לאף אחד, זה האמת. אחד שואל, איך היה אוכל בחתונה? מה העיקר? לא אוכל, רוצים לאכול. אז מה אתה מביא אותי להר סיני ולא נתת לי את התורה? מה דיינו? אלא רבותיי, עצם הביאה להר סיני, עצם הספירה של כל המערכת של ימי הספירה, שאני רוצה משהו שיעבור וילך, אני סופר אחורה. אבל שמשהו בעצם הספירה כל יום הוא מעלה בפני עצמו, הוא גדול. אז אני סופר את היום עצמו, גם על היום הזה אני מחכה. כי כל יום בימי הספירה יצאנו משעה אחת של טומאה, ונסתכנסנו לשעה אחת של קדושה. 49 יום יצאנו ממתת שערי טומאה, ונכנסנו ממתת שערי קדושה. רבותיי, זה משהו שאי אפשר לעשות אותו באלף שנה. רק לצאת משערי טומאה ועוד להיכנס לשערי קדושה, זה שתי עבודות. שם כתוב שהקדוש ברוך הוא פסח על הפתח, אומר האדמו"ר מקוצק, מה זה פסח על הפתח? פסח על הפתח? מה זה פסח על הפתח? אומר האדמו"ר מקוצק, פסח על הפתח, תמיד כידוע, פיתחו לי פתח כפיתחו של מחט ואני אפתח לכם. זאת אומרת, צריך התערות הדלתתא, קודם כל אתה תתחיל, והשם ימשיך. אז צריך פתח. במצרים אפילו פתח לא היה, השם פסח על הפתח, בלי פתח. היה התערות הדלעילה, לקח אותם והביא אותם ממצרים עד מעמד הר סיני. וזה רבותיי משהו פילי פלאות. אז אם אלא כל יום ויום בימים הללו רבותיי זה יום גדול. הביאו להר סיני ולא נתנו את התורה דיינו. עצם העובדה שיצאנו משערי הטומאה, עצם העובדה שכשעם ישראל עמדו על מרגלות הר סיני, גמרא מסכת עבודה זרה אומרת, ישראל שעמדו על הר סיני פסקה זו המתן. פסקה זו המתן. פסקה זו עמת הנחש, אז עצם הדבר הזה זה כבר דבר גדול. אז צריכים לדעת רבותיי שעכשיו אנחנו בימים גדולים ועצומים, וכל אחד מאיתנו רוצה באמת להגיע לעיקר, ולא להתעסק בשטויות ובאבלים, אלא להתעסק באמת בדברים רציניים ולא בכל מיני דברים של עיפופים ודמיונות, אלא באמת, דמיונות בעולם יש בלי סוף. הדמיון הזה כנחל סוחף. אתם יודעים, היה פעם שתי ילדים היו בעיירה. עיירה בפולין. והם, פעם לא היה כמו היום, אני יודע מה, כל מיני טילונים, כל מיני ארטיק, אני יודע מה, ארטיק כזה וארטיק אחר, ארטיק בומבה, ארטיק במבה, כל מיני שמות, אני יודע מה, גוליבר, לא היה את כל הדברים האלה. לא היה כלום. מה הילד היו נותנים, שימו לב, תינוקות, מה נותנים להם בליל הסדר? כליות ואגוזים. שישי לא ישנו, היום תן לי כלל אגוזים וזרוק לך את זה בראש שלך. מה כלל אגוזים? אני עצים את זה. מה זה כלל אגוזים? פעם זה מה שהיה. ילד היית נותן לו אגוז, וואו, קיבל את העולם שלו. תמר, וואי! היום תן לי תמר, אומר לך, מה זה? זה נראה כמו ג'וק. קח את זה. הוא לא יודע מה זה בכלל. פעם זה היה, זה הממתקים שלהם. קיצר, שני ילדים, רבותיי, בעיירה בפולין,
מוצאים סק מלא אגוזים. סק מלא אגוזים זה שלל. אילן נתן לנו את ממונן, דיינו. איפה נחלק את זה? אתה יודע, כשאנחנו היינו קטנים, אחד היה אוכל, היה אומר, בלי כיבודים, זהו. לא יודע לאף אחד. טוב? אז הם הולכים להתחבות. איפה התחבו? המקום הכי טוב, רבותיי, איפה זה? זה היו קוראים לזה, הטיירש טיבל. אתה יודע מה זה? איפה שעושים טהרה למתים. לא פחות ולא יותר, הלכו לבית הקברות, נכנסו לתוך איפה המקווה שם, סגרו את הדלת, שמו שתי אגוזים תחת לדלת, כדי שהדלת לא תיפתח. והם מתחילים יושבים אחד ליד השני, והם עושים ככה. אחד שלך, אחד שלי. אחד שלך, אחד שלי. אחד שלך, אחד שלי. אחד שלך, אחד שלי. היה שם איזה אחד, היה עובד בית הקברות. תעסק שם על יד הקברים. שומע רעש מבית הטהרה. שם את האוזן שלו, הוא שומע. אחד שלך, אחד שלי. אמר, היא מלא. בטח זה סדרה אחרה, מתחלקים בנשמות של העיר, לך תדע מי רוצים לקחת. רץ לעיר, קרא לאחד ג'בר ענק, אלוהי החביבי, אתה גיגול שמקרר המנה, בואי תשמע, אנחנו נחסל אותם, את הרוחות האלה, חביבי חסל אותם. קיצור, הם באים לשם, הוא אומר, אני אל תדאג, הם באים שם, הם כבר לקראת סוף הספירה, שומע אותו, אחד שלך, אחד שלי, אני לא חכה חכות שאנחנו מתפרצים והופכים אותם, אחד שלך, אחד שלי, אחד שלך, אחד שלי, פתאום אחד אומר לשני, מה עם השתיים שם במחורי הדלת? אלו הסתובבו, רק שלא יתפוס אותה. שתי ילדים עם אגוזים, והוא כבר, לאן הוא הגיע, איפה הלכת? שתי ילדים עם אגוזים, מה יעשו לך? זה כבר הדמיון שלו, לאן לקח אותו? שתי אלה מאחורי הדלת. כל אחד צריך לדעת, רבותיי, אפשר להיות מדומיינים, יש אנשים חוזרים בתשובה, שבוע, חזר שבוע, שבוע, שבוע בתשובה, קונה סידור הרשש. אני ראיתי כאלה, הוא לא יודע לטעון עדיין, שדור עכשיו הוא שדור, כל כך מסביע הצדדים, מסתכלים עליו? יש מניין? יש פרסומי נישה? תגיד לי, אתה מבולבל על המוח שלך? מה אתה עושה? מה אתה עושה? תלמד תורה, תתחזק, תתעלה, תבין את המהות של תורה, תבין את המהות של יראת שמיים. רבותיי, בשביל לקבל תורה צריך הכנה, צריך להכין כלים. להכין כלים למתן תורה, צריך לדעת, רבותיי, כשעם ישראל יצאו ממצרים, הם יצאו מכור הברזל. אתם יודעים, רבותיי, להוציא בן אדם ממצרים, אפשר. להוציא את המצרים מבן אדם, זה קצת יותר קשה. להוציא אדם מהחילוניות, זה אפשר. להוציא את החילוניות מבן אדם, פה כבר עבודה קצת יותר קשה. אני רוצה לומר לכם משהו שכתוב בתורה מבהיל. תראו, עם ישראל נמצאים במדבר עם משה רבנו. ופתאום מתחילים לבכות. מה? זכרנו את הדגה אשר נאכל במצרים חינם, ואת הקישואים, ואת האבטיחים, ואת השומים, ואת הבצלים. איף, איזה ריח, שום, בצל. מה אתה זוכר? מה נהיה? שימו לב מה הם קוראים לזה. זכרנו את השומים ואת הבצלים. אשר נאכל במצרים חינם? חינם? מה הפשן? מה באמת זה היה חינם? מה, שכחת שהייתם עבדים? שכחת שקברו לך את הבן שלך בתוך הבלוקית? שכחת שהורידו לשכן שלך את שתי הידיים, שתי הרגליים? שכחת שהרגו את פלוני ואת אלמוני? חינם! תן לך אחד יגיד לך, וואלה, אני זוכר בשעה, איזה קליפות תפוחי אדמה, איי, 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 איזה יופי, היה כיף. תגיד, מה אתם השתגעתם? מה הם אומרים? רבותיי, אני רוצה לומר לכם משהו, זה אמת לאמיתה. יצר הרע, תמיד אדם חוזר בתשובה, הוא מתחיל להיזכר אחורה. איזה חיים היה לי פעם, איזה חבר'ה, איזה קטעים, איזה דחקות, איזה מתקות, איזה חרקות, קוד, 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 קוד. תגיד לי, הוא זוכר רק מה היה עם החבר'ה, עם הטיולים. אתה זוכר גם את המכות שחטפת מהמג"ד? אתה זוכר את הכלא? אתה זוכר את הפצצות בשכונה? אתה זוכר את הריבים? אתה זוכר את כל הלילות של הדיכאון שלך? את זה אתה גם זוכר? יצר הרע מזכיר לאדם בעבר רק פעם היית מלך והיום אתה דפוק. רבותיי, תבינו דבר אחד. אנחנו חייבים להוציא מתוכנו את הרע. לעקור ולבאר. עבודה זרה צריך לשרש אחריה. מי זה עבודה זרה? אומרת הגמרא לפסוק לא יהיה בכלל זר. איזו אל זר שבליבו של אדם זו יצר הרע. לבאר אותו מקרבנו. שיעור שבייסה, לבאר את אותו שיעור, לבאר את החמץ.
כדי להגיע למעמד הר סיני, רבותיי צריכים לדעת. נתנו להם לעשות קורבן פסח, לשחוט את אותו קורבן, את אותו תלה, את אותו כבש שהיו עובדים לו במצרים. צריכים לבער אותו לגמרי. ואחד העבודות הגדולות שלנו, רבותיי, להכין קרקע ושטח לקבל תורה, זה להכין את עצמנו לתורה, זה מידות ודרך ארץ. אדם יכול להיות חלילה נבל ברשות התורה. חז"ל אומרים על משה רבנו, ויקרא אל משה וידבר אדוני אליו מאוהל מועד לאמור, ספר שאנחנו עומדים לסיים אותו. מה אומרים חז"ל במדרש? ויקרא אל משה, ויקרא אל משה? למה צריך לקרוא לו? אתה בנית את המשכן, כנס, מה צריך לקרוא לך? משה רבנו לא נכנס, יש כאלה גבאים, זה בית כנסת שלי, נכנס. אני בא לבית פה. הלו, בית כנסת לא שלך, ואין זה כי אם בית אלוקים זה שער השמיים. בסדר, זה שזכית להיות שליח טוב, זה חזק וברור. אבל זה לא נחלתך. משה רבנו לא נכנס, עד שהקדוש הוא לא קורא לו, הוא לא נכנס. דרך ארץ, אומר המדרש, מכאן, תלמיד חכם שאין בו דרך ארץ, אפילו נבלה יפה ממנו. שמעתם מילים? נבלה יפה ממנו. מה כתוב פה, באמת? אגיד לכם מה. נבלה זה דבר נורא והיום. אבל מה טוב בה? שורים שהיא נבלה. זה מסריח, מתרחקים. תלמיד חכם, הוא נראה טוב, ויכול שבפנים הוא מסריח. מי אתה? מה מתחבא מאחוריך? מה אתה מייצג? מה כוונותיך הפנימיות? מה אתה חפץ? האם באמת אתה מחפש את השם יתברך, את שמך, להדיר את שמו, להדיר את שמך? מה אני מחפש? רבותיי, אני אומר לכם, צריך לרעוד מזה. מה מטרתי בזה העולם? אני יודע למה באתי לפה? אני יודע מה אני רוצה? מה אני מחפש? כבוד, דאווין, רעש, צלצולים, קשקושים? מה אני רוצה? את כבודי או את כבודו? מה מטרת ה... אתם יודעים, אני אגיד לכם משהו מפחיד. האדמור מקוצק ידוע, הוא היה מפחיד. האמרות שלו זה אמרות פצצות. וכל התלמידים שלו אדמורים. כל התלמידים שלו אדמורים. עכשיו... אתם יודעים, זה מפחיד. יום אחד, והתלמידים שלו היו מגיעים. היה את החדר של הרבה, של האדמור, ובחוץ היה חדר המתנה. עכשיו, התלמידים שלו, שהם בעצמם אדמורים, היו מגיעים הרבה פעמים, יושבים בחוץ, אולי הרבה יפתח את הדלת. לפעמים ימים שלמים במי יושבים, לומדים, אין פתיחה חודשים. רבותיי, יום אחד כולם היו, פתאום נפתחה את הדלת. אומר להם הרבה ככה, הוא משלם לשונאיו אל פניו להעבידו, לא יאחר לשונאו, אל פניו ישלם לו. אתם יודעים מה הפירוש של הפסוק הזה, נכון? מה זה? אומר רש"י, השונאים של הקדוש ברוך הוא הרשעים, משלם להם בעולם הזה את שכרם, כדי להעבידו לעולם הבא. אמר להם, אתם יודעים מה זה משלם מסונה ופניו ועבידו? אתם יודעים מה זה משלם מסונה ופניו ועבידו? אמר להם. הוא נותן לאדם. הקדוש ברוך הוא נותן לאדם דברים שהוא רוצה במקום בעולם הבא. לפעמים הוא נותן לו דרגות בעבודת השם. הוא נותן לו מקל של רבה עם עיגול של כסף למעלה ושליטה על אנשים. אבל זה לעבידו. סגר את הדלת. אתם יודעים איזה פחד? סגר את הדלת, כולם ככה. זאת אומרת, זה יכול לקבל הרבה דברים. מה אני מחפש? רבותיי, כשמגיעים להר סיני צריך לדעת, העיניים שלי צריכים להיות למעלה. אנוכי השם אלוקיך. זה הבומבה הכי גדולה שיכולה להיות. מה הייתה הנפילה הראשונה? העגל, שכחו אנוכי השם אלוקיך. ששכחנו את אנוכי השם אלוקיך, רבותיי, שכחנו הכל. ישמר לך פן תשכח את אדוני אלוהיך. אם יש לאדם שכחה מהקדוש ברוך הוא בבעיה. אסור לנו, רבותיי, להסיח דעת מהבורא יתברך. כל הזמן, כל עת, היה צדיק אחד גדול. תראו איזה פחד, היה יושן בלילה, והיה אומר, תראו איזה מילים. מרוב אהבתי אליו, אינו מניח לי לישון בלילה. ברוך השם, אנחנו נוחרים. כמו שצריך, הוא לא היה נרדן, מרוב שהוא אוהב את השם, אז הוא לא יכול לרדן. זה דרגות, אני לא אומר, אנחנו לא שם. אבל לפחות נשאף להיות שם. נשאף להיות שם, נרצה לעלות, לא להישאר, רבותיי, באותו גובה כל הזמן, כל הזמן להיות רדוד. מה חסר לי, אחי? הבעל שם טוב הקדוש כותב, שיש מצב שהאדם נופל, וזה נקרא ירידה לצורך עלייה. אומר למה? האם אדם נמצא במדרגה ופתאום הוא מרגיש שהוא נפל, הוא עשה איזו עבירה נוראה, הוא בצער ולא יודע את נפשו. אומר הבעל שם טוב, דע לך שזה דרך תיקון בעולם. למה?
יש בחור רואה את הבן אדם כל הזמן עומד על אותו מדרגה, לא זה. יאללה, תזוז. סע, קדימה. לא זה. מה עושה הקדוש ברוך הוא? מפיל אותו. כשהוא נופל, נהיה לו צער, הוא מתחיל לטפס. כשהוא מטפס, הוא כבר לא מטפס למדרגה שהוא היה עולה עוד אחד. הירידה היא הייתה לצורך לעלות אותך עוד אחד למעלה, למה אתה יותר מדי היית שענן איפה שהיית. אסור לנו להסתפק, רבותיי, אנחנו צריכים להיות אנשים שאפתנים ורוצים לעלות למעלה ולהגעת בהר סיני, למעלה, למעלה, למעלה. אני רוצה לעלות למעלה. אני לא רוצה להישאר למטה. אני לא רוצה להישאר עדוד. אני רוצה לעלות, אני רוצה להגיע, אני שואף, אני מחשיב את עצמי למשהו גדול ואני יודע שאני יכול. כל יהודי ויהודי יכול להגיע למדרגתו של אברהם אבינו. מתי יגיעו מעשה למעשה אבותי אברהם יצחק ויעקב? אני יכול? לא יכול. אבל אתה יכול לשאוף. אין דבר עומד בפני הרצון. שאל אחד מגדולי האדמו"רים דבר בפני הרצון? חוסר, זה הרב חידה אמר את זה. אמר איך הרב חידה מהדבר כזה בפני הרצון? מלא אנשים רצו ולא הצליחו. אמר אין דבר עומד בפני הרצון, אין דבר שעומד בפני הרצון, לפחות לרצות יכלת. נכון שלא תגיע, אבל נכון לרצות יכלת? בשביל שאול אותך למה לא רצית? לרצות יכלת? אומר הזוהר הקדוש, הפוך רצון ותשכח צינור. אותיות רצון זה אותיות של צינור. הצינור המוביל לכל הדברים הטובים זה הרצון שלך. יש לך רצון או אין לך רצון? אדם שאין לו רצון אין ממי לדבר, אבל הוא אומר, כל האדם זה הרצון שלו, חוץ מזה אין ממי לדבר בכלל. אז אני צריך לפחות לרצות. אז אחד, כל אחד פה צריך לשאוף, אני רוצה לגמור את השס. אני רוצה לסיים את כל השס. אני רוצה לסיים את כל השולחן ערוך. כל ארבעת חלקי השולחן ערוך. אני רוצה הכל, אני רוצה. לא, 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 לא. יש הבדל בין רוצה לבין מסכים, שכן אומרים, אני רוצה. מה אתה עושה בשביל זה? לא יודע, מה אני עושה? לא עושה כלום. אתה לומד? לא. אז איך אתה רוצה ש... לא יודע, אולי אני אקום בבוקר, אני יודע הכל. אין דבר כזה. אתם יודעים, פעם החפץ חיים, עלה בשלום, ראה יהודי אחד קנה בבית כנסת מוכרים. מוכרים בשמחת תורה, מוכרים חתן תורה, חתן בראשית, חתן מעונה, כל מיני חתנים. יהודי אחד קנה כחתן תורה. חפץ חיים מסתכל עליו, חתן תורה. מסתכל עליו ואומר, ריבונו של העולם, זה בחיים שלו לא היה בשיעור תורה אחד. בחיים שלו לא בא לשיעורים. עליו נעבר אלו דברים שאין להם שיעור. אין שיעור. אחרי התפילה ניגש אליו החפץ חיים, אומר לו, תראה רבי יהודי, זה פעם ראשונה שאני רואה חתן שלא מכיר את הקהלה בכלל. אומר לו, בשביל להיות חתן, אתה בא לשיעורים? שזה יהיה חתן? איזה חתן אתה? תכיר אותה. רבותיי, להכיר את התורה. אתם יודעים, אחד השאלות הגדולות ששואלים זה, מה פתאום אנחנו בשמחת תורה רוקדים עם התורה? היו צריכים לרקוד עם התורה בבב סיבה. תרקוד עם התורה בבב סיבה. קיבלת תורה, תרקוד. מה אתה רוקד לי שם אחרי סוכות? מה הקשר? תרקוד במתן תורה. היה עכשיו, היה צריך לעשות הקפות במתן תורה. תשובה. משל, למה הדבר דומה? מלך אחד הייתה לו בת, איזה בת, כלילת המעלות. בת יחידה, והמלך כבר מבוגר, רוצה שיהיו לו נכדים. הוא רוצה שתתחתן. וזאת, מי שמביאים לה, לא בזה בחר השם. לא בזה בחר השם. מה יש לו זה? לא, זה השיער שהוא משולשל. והשני, יש לו אוזניים כמו פיתות. והשלישי, זה יש לו אף כל חור, אפשר לראות את המוח שלו דרך החור. וואלה, מה? זה השיניים שלו ירחם השם. מה אפשר להגיד, מה כל הבלבול המוח האלה? אני אביא לך בחורים, נראים בנים של לורדים, של ברוזנים, של מלאכים. מה? מה? לא משנה, תגידי. יש מישהו שאני רוצה אותו, אתה לא תסכים. מה? מי זה? לא, לא, לא יכולה להגיד. תגידי, נו. יאללה, תספר לי. אחד יושב מאסר עולם. מאסר עולם? תגיד, נפלת על השכל שלה. רגע, רגע, תספרי לי, מה קרה? אמרת לי, אבא, ירדתי למטה, הסתובבתי בין התאים, וואלה, ראיתי אחד, איזה בחור, איזה מותק, דיברתי איתו חכם, גאון, מה? זה מזכיר לאבא שלה את רבי עקיבא, שרחל רצתה אותו. אמרתי לי, אני מלך, את רוצה להביא לי למך? תגיד לי, מה נפלת על השכל שלה? אני רוצה לשמוע על זה יותר! לא צריך, גם אני לא רוצה לשמוע יותר על שום שידור, זהו, אני נשארת ככה. איך היא משוגעת? הוא חשב שזה יעבור לה. אין לי מי לדבר. אבא, או הוא, או כלום.
אם אין הוא גואלי, אין אחר גואלי. זהו. תקשיבי טוב, הביא לפילוסופי, הביא לכל מיני אנשים שמדברים על הנפש, שירגיעו, אדוני, אתה לא מבין, יש לי, אני יודעת מה אני רוצה, רק הוא. המלך אומר, תשמע, מה זה, תעמוד לי זאת רווקה זקנה. בוא נרד למטה, נראה במה מדובר, מי זה האסיר הזה? המלך יורד למטה, מגיע לשם, רואה איזה אחד בבית הכלא, באמת נראה בחור, שלא ראוי לו, לא מתאים לכלא. המלך מדבר איתו, ואללה חכם, חכם, יודע שפות, יודע ספר, יודע... תגיד לי, על מה אתה יושב? סתם פה. כמה זמן אתה נידון? לא. אני יודע, שלוש מעשר העולם, ארבע מעשר העולם, איזה מנפקה מינה, שלוש, ארבע. זה פה השכבה, פה הכל. לא, תגיד, אתה רוצה להיות חתן שלי? הוא מתחיל לצחוק, הוא אומר, תגיד לי, מה אתה זרוק לי מלחל הפצעים? חתן שלי, תגיד שאתה משחרר אותי, נראה אותך, אני לא מאמין. חתן שלך? מה, אתה צחוק עליי? מה, אתה לא מסיע רצינות? אתה מוכן לחתן עם הבת שלי? מה, אני לא מאמין, אני לא אקרא לך, הבת שלך, הבת של מרת, חתן עם הסיר עולם, מה, ואמינה? אמרו לה, ואמינה שבקבינה, אל תבלבל את המוח, אתה רוצה או לא רוצה? מה זה רוצה? מת, אבל אתה תסכים? לא, אין לי ברירה. אמרו, מה זה לך ברירה? אתה כישבת את הבת שלי, חכה, אני, אם הייתי יכול, הייתי שם אותך בעמוד, אבל... אתה מוכן? מוכן? ויגלח ויחלף סמלותיו ויריצו מן הבור. הבן אדם עומד, המלך המכריז, הבת שלו מתחתנת. כולם מבררים מי זה? אחי משה, כולם. איך השתגע? איך נפל על הגולגול? חליק על בננה המלך, זהו, המלך נדפק. מה, אין לו מה לעשות? והבת מאושרת, הולכת ככה. היא ניצחה את כל העולם. עושים חתונה, ריקודים, כולם שמחים. חתונה, השתבח שמו, עובר שבוע, שבועיים, חודש, חודשיים, שישה חודשים. פתאום החתן בא אצל המלך. כן, חתני, מה שלומך? איך אתה מרגיש? מה? אדוני המלך, יש לי בקשה אליך. בקשה? מה רצית? מה, זה בקשתך עד חצי המלכות, אתה החתן שלי. אני רוצה, תעשה לי חתונה עוד פעם. אני ידעתי שאתה מפגר, אבל עד כדי כך טובטם, דפוק. מה חתונה עוד פעם? מתחתנים פעמיים? זהו, התחתנתי עם אשתך, איך? לא, לא, אני אומר לך, לא צוחק, אני צריך חתונה עוד פעם. הוא אומר, לא, תסביר לי מה אתה רוצה, מה אני אגיד לך? כשבאת, אמרת, אני עושה את הבת שלך, אני אמרתי, וואלה, נה, בטח איזה מצורעת יש לו בבית, איזה אחת, באמצע עליה לכמה שקל, וואלה, בטח אני ארבוא אחרי חתונה, רואה אותה מפרק את היד הראשונה, שמה שם, מפרק את היד השנייה, מפרק את הרגליים, מוציא את העיניים. איך תדע, עשויה מחתיכות. אולי משוגעת, אולי חולת נפש. באתי הביתה, וואלה שלמה, בגופה. חכה, בוא נראה מה קורה עם הנפש. אולי תצרח באמצע הלילה. אולי תבלע את הלשון, אפילפסה. מה אני עשית? כלום! וואלה, עבר כל כך הרבה זמן, כולך יפר רעייתי, אדוני המלך. תגיד, מה אתה מפגר מהבית? לא הייתי בטוח, אני לקחת אותי מהכלא ושמת אותי איתה, אמרתי, וואלי, מה אני קיבלתי? אבל עכשיו אני מבין מה קיבלתי, עכשיו אני רוצה לרקוד. אומרים, זה המשל והנמשל, רבותי עם ישראל במעמד הר סיני, וברור עליהם איפה הוציאו אותנו, ומצרים לכור הברזל עם מאסר עולם, ולקח אותנו בתור חתן לתורה שלו, עלה על ההורי, הולך תדמש בתורה הזאת, בטח הלך עלינו. אחרי שמסיים את כל התורה, בחג שבועות, בשמחת תורה, אשת חיל מי ימצא ורחוק מפניני מכרע. כל המזמור הזה נאמר על התורה. איזה אישה ריבונו שעכשיו אפשר לשאול. אחרי שאנחנו מבינים מה זה תורה. רבותיי, לקנות תורה זה לקנות את הדבר הכי טוב והכי שווה עלי אדמות. אין בעולם, רבותיי, משהו שנותן לאדם שמחה, סיפוק, עושר, שלווה, רוגע, כמו התורה שלנו. תורת אדוני תנימה ושיבת נפש. עדות אדוני נאמנה מחכימת פתח. תראו כמה דוד המלך משבח את התורה במזמור הזה. פקודי אדוני ישרים ישמחי לב. צבת אדוני ברא מיראת עיניים. יראת אדוני טהורה מתלה. משפטי אדוני מצדקו יחדיו. בנחמדים יזהב ומפזריו. תראו כמה, איזה מילים. אדם קורא פה שם לב מה הוא קורא. לא שם לב מה הוא קורא. תעצור שנייה. תראו איזה מילים. תראה איזה עוצמות. אחת שאלתי מאת אדוני אותה אבקש. שבתי בבית אדוני כל ימי חיי.
מה זה שאלתי ומה זה אבקש? מה זה דוד המלך אומר פה סתם מילה בכפל לשון? עוד שאלתי, אבקש. שאלתי זה משאלה, אבקש זה בקשה. אין מילה בתורה שלנו סתם. בתורה שלנו זה לא עיתון. הוא רוצה למלות דף, והיה והיה והוא והיה והיא בשביל למלות הדף. שם אין מילה ועוד מיותרת. מה זה שאלתי ומה זה אבקש? יש משאלה ויש בקשה. משאלה, זה אדם יש לו משאלה שיהיה לו מיליון דולר. מה נעשה עם מיליון דולר? אוכל אותם? שתי אותם, תקלח איתם, ישן עליהם, לא. משאלה זה הכסף. בדרך המשאלה אני אמלא את בקשותיי. אני אקנה וילה, אני אקנה הולבו, אני אקנה יחטה, אני אקח שחטה. בסדר, יופי. זה משאלה וזה בקשות. זאת אומרת, המשאלה והבקשה זה שני דברים. אומר דוד המלך, ריבונו של עולם, אני מבקש ממך, והמשאלה והבקשה זה אחד. שתיהם מסתובבים לאותו ציר. שיבתי בבית אדוני כל ימי חיי. חזות בנועם אדוני לבקר בחלום. כשמגיעים להר סיני, רבותיי, מגיעים לישורת. שם פסקה זו המתה. שם, רבותיי, נאמר הפסוק, אני אמרתי אלוהים אתם ובני העליון כולכם. גמרא בעבודה זרה. בני העליון כולכם. אין מיטה יותר. נגמר המיטה. כניסה מיטה על אדם הראשון, פה תוקן חטא אדם הראשון, פסקה זו המתה נגמרה. חטאתם, היה חטא העגל, אכן כאדם תמותו, נוכחת עשרים תפולו. נגמר. איזה. שנייה אחת, שרו מהר מן הדרך אשר ציוויתים עשו להם הגמרא שיחה. וזה רבותיי, במעמד הר סיני קיבלנו שמה קווים ברורים איך לחיות. והקווים הברורים שלנו איך לחיות שקיבלנו במעמד הר סיני, התורה היא כולה חוקים ומשפטים. שמרתם את מצוותיי וחוקותיי אשר יעשה אותם עדיין בחי בהם. מה זה חוקים ומשפטים? זה גדרים. את זה אל תעשה, ואת זה כן תעשה, וזה מתי תעשה. תאכל לחם כל השנה בפסח לא תאכל. תאכל כל השנה ביום כיפור אתה לא אוכל. לכן על זה הדרך, יש סדר. התורה למעשה, רבותיי, ברור עולם, לוקח הר סיני וקופה עלינו הר כגיגית. אם אתם מקבלים את התורה מותם מלב, שם תהיה כבורתם. מה קרה? הם אמרו נעשה ונשמע. למה צריך כפייה? הם כבר אמרו נעשה ונשמע, על מה צריך כפייה? אבל זה שכתבו שזה במדרש, שבגלל שזה רצו לקבל רק תורה שבכתב, לא רצו לקבל תורה שבעל פה, תורה שבעל פה הייתה בכפייה. אבל מה הכפייה? רבותיי, תדעו לכם שיש פה עניין גדול בכפייה. אדם חייב להבין שאם אתה לא תכפה את עצמך, שאם אתה לא תבין שאתה חייב לכפות את עצמך ללמוד תורה, אתה חייב לעשות לעצמך אר כגיגית, גיגית, שמו עליך גיגית, אתה גדור. אין לך לאן ללכת. יהיו לכם גדרים, סייגים, בונים את האדם. ילד שיש לו בית ספר, יש לו מסגרת, זה ילד טוב. ילד ללא מסגרת מסתובב ברחובות, הוא מועד לכל פשע. שוטטות, מי שזוכר פעם, השוטרים יוצאים אותך על שוטטות. מה אתה מסתובב ברחוב? מה אתה רוצה? מה עשו סתובב? תגנוב, אני יודע מה אתה עושה פה. איך הביתה? אדם שמסתובב, בתלה מביאה על ידי שיעמום, שיעמום כל עבירות שבתורה. תראו, תמיד, הסייג, הגדר, זה סי היופי. תראו חצר שתהיה הכי יפה, אין לה מסגרת, חסר. קחו עץ, אין לו ארוגה, חסר ביופי. קחו דשא, אין לו קנטי מסביב, חסר ביופי. קחו תמונה מאוד יפה, אין לה מסגרת, חסר ביופי. התיחום נותן את היופי. התיחום, הקונטרסט ששובר את התמונה, פתאום לבן מסביב, שובר, נותן, וואו, נותן עומק. שיש מסגרת. יש עולם, יש סדר. יודע מתי קם, מתי יושן, מתי אוכל, יש סדר. אפילו מבחינת הגוף שלנו, שיש לאדם סדר מתי הוא יושן, מתי הוא קם, מתי הוא אוכל, דברים סדירים באכילה, זה בריאות שלו. הכל העולם כזה מנוהל על סדר, כתוב שם, שלמה המלך אומר, צל מוות ולא סדרים. אם אין סדרים זה צל מוות, זה גיהנום. הסדר של העולם, רבותיי, תראו בעולם שלנו, בורא עולם, אתם ראיתם את זה סדר של הבריאה? מטורף. אני רוצה לשאול אתכם שאלה, תשמעו חידוש שיצא לי פעם, מבהיל על הרעיון. סוטה. שסטתה. מה קורה? בעלה קינלה, מי שלמד קצת מסכת סוטה, בעלה קינלה, יש תהליך, והוא מביא אותה אל הכהן, והתורה אומרת, מה צריך לעשות? כותבים את פרשת סוטה על מגילה, ולוקחים מים קדושים בכלי חרס, ומקרקע המשכן ייתן מהאפר שם בפנים, הוא מחה אל מי המרים, ואומר לה אשתה גברת, שתי מהמים האלה. תראי,
אם את תשתי מהמים האלה ואת בסדר ואת נקייה, אם את לא בסדר חלילה, צוותה ירחה ונפלה בטנה וצוותה בטנה ואפנה ירחה וכו', מתפוצצת. אבל אם האישה הזאת רבותיי נקייה, אם היא נקייה, אז בנזרעה זרה. הגמרא במסכת ברכות אומרת שחנה אמרה לקדוש ברוך הוא, תראה ריבונו של עולם, אם רעות תראה בעוני אמתך ונתת לאמתך בן. שואלת הגמרא, מה זה אם רעו תראה? מה זה המילים האלה? רעו תראה, אם תראה. אומרת הגמרא, אם רעו, אוקיי, ואם לא, אתה תראה, אני אראה לך מה זה. מה? אני אראה לך, אתה תהיה חייב לתת לי בן, למה? אני אסתר, אני אלך לכהן ואני אהיה נקייה, וואלה, אתה תהיה חייב לתת לי בן, כתוב. שים לי סתירה והיא צדיקה, זה... אוי, יודע לדבר הגבר, יודע? זה אולטימטום לקדוש ברוך הוא. גם פה, היא נזרעה זרה. רבותיי, אני רוצה להבין מה כתוב פה. מה זה הסוד הזה של המים המערערים? מים, חול, שותים, פוצץ לבטן, ואם לא נזרע זרה, איך זה עובד? רבותיי, תשמעו חידוש שעלה לי מפחיד, מבין על הרעיון, מבין, תשמעו אותו. בעולם שלנו יש סדר. יש יום, יש לילה. יש זריחה, יש קיע. יודעים בדיוק את השעה, ראיתם פעם שמש אינו בא בזמן? כותבת תכף השוב, יצאתי לקניות. אין דברים כאלה. אנחנו מברכים בברכת הלבנה, עוד מעט מי שלא עשה, שישים לב, עוד מעט צריך בברכת הלבנה. מה אמרנו שם? שר במאמרו ברע שחקים. והוא עפיב כל צבא. חוק וזמן נתן להם שלא ישנו את תפקידם. ססים ושמחים לעשות רצון קונם. רשי מה אומר? אם אלה שנבראו לשמשני, ואין להם לא שכר ולא עונש, כל כך עושים את שלהם, איך אתם עוברים על דברה? זאת אומרת, בעולם רבותיי יש סדר מוחלט. שימו לב, ים! כמה מים יש בעולם? שני שליש מים, שליש חול, שליש יבשה. יודע, אתם יודעים מה זה שני שליש מים? אם המים מחליטים לעשות איזה צונמי כזה, אפשי אחד, פתאום דורית כולנו שוחים. אבל למה זה לא קורה? חול שם גבול לים. מי הגבול של הים? חול. אתה מסתלבט, חול יכול לעצור את המים? איך יכול לעצור את המים? הקדוש ברוך הוא אמר לים, תקשיב טוב, זה הגבול שלך? אתה רואה את החול? אתה לא עובר. אין תזוזה. הים, המים מפחדים מהחול. זאת אומרת, רבותיי, יש לנו פה שני דברים שהם שומרי הגבולות. המים שומרים על הגבול לא לעבור את החול, והחול הוא שומר הגבול, שומר על המים, שמה דמרח הלך, אתה לא עובר את הגבול הזה. לוקח הכהן ואומר הקדוש ברוך הוא, תיקח אדוני הכהן מים ותיקח חול ותן לאישה הזאת לשתות. תקשיבי טוב גברת, יש שני שומרי גבולות שקוראים להם חול ומים. שתי מהמים האלה, ואיפה יש, מה יש בפנים? שמו של הקדוש ברוך הוא, שהוא שומר הגבולות הגדול. בבקשה, שתי מהמים. אם את סתית תחת בעלך, פרצת את הגבול, אישה שהתחתנה עם בעלה, הכרת איתו ברית ונהיה ביניהם חומה. כל השרוי בלא אישה, שרוי בלא חומה. בלנו, קדש את האישה עם טבעת. נקבה תסובב גבר. אני ואת, שלמות. טבעת, עיגול לא נגמר. כל דבר יש לו צלעות, נגמר. עיגול לא נגמר. סיבוב, אין סופי. את איתי ואני איתך, זהו. פרשת את הגבול? שומרי הגבול יבדקו אותך. שתי את המים עם החול. רבותיי, אם היא פרצה את הגבול, המים והחול פורצים לה את הגבולות. בגוף שלנו, גם יש גבולות. אם יפתח אחד מהם, או יסתם אחד מהם, השם יצילם. רבותיי, אם חס ושלום יפרץ הגבולות של העורקים, של הורידים, של הלב, של הכבד, הכל מתפוצץ. שומרי הגבול עושה סיבוב בבטן שלה. אם הם מגלים שהיא פרצה את הגבול, הם פורצים לה את כל הגבולות והיא מתפוצצת. אבל אם לא, ונקטה ונזרעה זרה. רבותיי, מה מגדל? מה מגדל צמחים? חול ו... יפה מאוד, נפלא. שמירת גבולות נקראת חיים. כל בעל חיים עובר אוהב גבולות. תדעו לכם, לכל בעל חיים יש טריטוריה, גם אצל האריות. הוא קבע טריטוריה, הוא מסמן את הטריטוריה. אם אריה ממקום אחר יעבור את הגבול, הם הורגים אותו. זה אצל הצבועים, זה אצל האריות, זה אפילו אצל דגים במים, יש טריטוריה. אתה לא עובר את הגבול. אנחנו צריכים לדעת, רבותיי, שכשהקדוש ברוך הוא נתן לנו גבולות, וגבולות זה חיים, שלט הצור הוא גבול, אומר לך אדוני. עצור, אחד אומר, מה זה, מי שם פה חמסה? חמסה בעיניים שלו, מה שזה? טיפש, זה לא חמסה, זה אומר לך לעצור. ולעצור זה לעצור. ארבע גלגלים עומדים, זה בשביל חיים שלך, שאתה לא תיהרג ולא תיהרג מישהו אחר.
רמזור אדום, זה לא שמו את זה בשביל שרוצים שיהיה לך אורגן אורות. הרמזור נועד לעצור אותך כדי להציל לך ולאחרים את החיים. אתה לא עושה טובה שאתה עוצר ברמזור. אף אחד לא השקיע פה ים של כסף, רמזורים עולים המון כסף, עם המחשבים שלהם זה המון כסף. עשו את זה בשביל להציל חיים. תמרורים זה חיים, תורה זה חיים, גדולה תורה שנותנת חיים לעושיה. ולכן רבותיי, כל אחד מאיתנו צריך לדעת שרב יוסף היה נתלה ביום חג השבועות באיברה דדשא על הדלת, והיה אומר אילה והיום הקמה יוסף איקה בשוקה, בשביל הוא נתלה על הדלת. הדלת נותנת תחום. הדלת סוגרת. והדלת נפתחת. יש תחום. עכשיו מותר לעבור, עכשיו אסור לעבור. אם לא היה לי גבולות, הייתי יוסף. לא הייתי יוסף. לא הייתי רב יוסף. תראה לאן הגעתי. למה? בגלל תחומי התורה. שאנחנו נדע רבותיי שגבולות זה חיים. אנשים יכולים לשאול אותי, כבוד הרב, תגיד מה אתה עושה צחוק, מה זה, אומרים לנו. בליל הסדר נהיינו בני חורין, יצאנו ממצרים. בטח בני חורין. חורין בכל הידיים יש לי מכל העבודות של פסח, כבוד הרב. מה בני חורין? מה אתה מספר לי? איזה חורין? מה חורין? מה יצאנו ממצרים ונביאים את מי שפרו? אמרו לנו, תמצאים לחירות, עבדו עלינו בעיניים. לא יצאנו לחירות. עשו לנו עברת בעלות בדואר. מי פרעה? העבירו אותנו לקדוש ברוך הוא. הללויה, לא עבדי. היינו עבדים של פרעה, נהיינו עבדי השם. ואצל פרעה זה יותר קל. בבוקר אתה קם, אתה צריך להגיד, מודה אני. לפניך פרעה. נטול ידיים? לא צריך. לאכול? תאכל שרימפסים, תאכל זה, תאכל זה, הכל מותר. תרים לכם, שרים לכם. עריות? וירא משה טעם בוכה למשפחותיו. כלום לא היה, חוץ משם עצמות מנחם, כלום. אז מה עשית לי? העברת לי בעלות, עשית אותי עכשיו עם בצב יותר גרוע? ואתה קורא לזה, אין לך בן חורין למי שעוסק בתורה? כן, רבותיי. עבדי פרעו, רבותיי, פרעו מצרים, מם פתוחה בהתחלה, מם סגורה בסוף, נכנסת, אין יציאה, אתה אסור, אתה כבול. אנשים היום הולכים ברחוב שהם עבדים, עבדי הזמן הם העבדים, אומר הרמב״ם. רצים ורצים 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 וקונים ושמוכרים ובוא נקנה את זה ובוא נקנה את זה וכל הזמן הוא שטוף, העיניים שלו מסתכל ימין, מסתכל שמאל ומה הפסדתי שם, מה הפסדתי שם כל הזמן הוא במרוץ והפעם הוא לא שמח, והפעם הוא לא מרוצה מה שיש לו תמיד הוא רוצה את זה ורוצה את זה ורוצה את זה ורוצה את זה ואין לו שקט שנייה אחת אין לו שקט במוח שלו אין, לא היה לך דור יותר מסובך מהדור שלנו רבותיי, לא היה דור כזה פעם ראית אנשים מחייכים, היום מישהו מחייך? תבדוק מה הוא צריך ממך. תבדוק טוב, אחי. מי מחייך היום? באתי יום אחד לסופר לידינו, אני אומר לו, מה שלומך? בסדר. הוא אומר, תגיד, למה אתה לא מחייך? כבוד הרב, לחייך זה חולשה. יקרעו אותך אם תחייך. היום צריך ככה. אז זה לא רק עליק ים הבול. חייך, צמבל, זה חיים יש לך. כל אחד חושב, מה אתה זה פרצוף ג'וחה? תחייך, מה יש לך אתה? תחייך, אנשים בעצבים, אנשים בקריזה, לאנשים אין זמן, כולם במרץ, אני שואל אתכם שאלה רבותיי, אם אני מסתכל על זה אחורה אני משתגע, אני אומר לכם, אני יוצא מדעתי. פעם לא הייתה מכונת כביסה, הם מחפשים בידיים, אתם יודעים מה זה יום כביסה? זה היה יום שהיו שומרים את העצמות והיה בקרד הלילה. מיקרוגל, זה מעשה שדים זה. מי היה מאמין שיש דבר כזה, סיים, טום! איך זה יוצא חם, רחמנה לצלן, בר מנן? לדבר בטלפון? אני לא מעשה שדים הדברים האלה. אני בהתחלה לא ידעתי שיש דבר כזה, בהתחלה, אתה יודע, הטלפונים הראשונים, היה אנשים בהתחלה, קנו אייפון, היה פלאפון. מי שזוכר, זה היה כזה גודל. זה היה, אתה יודע, זה מישהו בראש, הוא לא קם אפילו בתחיית אמיתי. היה לו אנטנה על הגג של האוטו, הייתה מגרד את הירח. אתם זוכרים את זה? הוא היה משלם כסף, גם על קבלת שיחה היה עולה שקל. זה היה מלא כסף, עולה, רק מיליונר מהם עושים את זה. היה לי חבר, הוא היה סוחר רכב, מישהו צלצל, אמרו לו סליחה טעות, אמרו לו נעל הבוק, זה עלה לי שקל. מה טעות? זה היה הטלפונים הראשונים. ואחר כך, לאט לאט, ההוא וההוא, כל היצר הרע הזה, בר מנת שהגענו היום, ירחים השם, אנשים הולכים מקררים ביד. הלו! מה אתה, ג'ון ג'ורג' בוש, מה שאתה? טורף! אני אומר לכם, אני יום אחד לא ידעתי שיש דבר כזה דיבורי. אני לא ידעתי מה זה דיבורי. יום אחד הגעתי בלילה, אשתי אמרה לי, שמע, סוגרים, לך מהר, תביא טיטולים. נכנס לסופר, הסופר ריק, אני רואה רק בן אדם אחד עובר במחלקה שאני עובר. אני רואה אותו מדבר עם האורס, כן, מה אתה אומר? אמא לב, בוא נברח מפה, זה השתייק, שלא יקפוץ עליהם שוגע זה. אמרתי למישהו, תגיד לי, הוא מדבר עם האורס, הוא צחק! אמרתי לו, מה?
היה לי דיבורית. אמרתי לו, דיבור, מה? אמר לו, דיבורית. אמרתי, מה זה? אמרתי, לא, יש לו חוט, פעם זה עוד היה עם חוט. היום בכלל, אתה רואה כמו אחד מהחלל. נדלק לו כחול, ירוק. אני אגיד לכם, יום אחד בכלל ראיתי, זה כבר הכרתי. עכשיו, דיבורית באוטו לא ידעתי. אני רואה אחד ברמזור. מה פתאום? דד, איך יכול להיות? שתציל אותי, תצ'י ירוק, המשוגע הזה מאיפה. רבותיי, פעם לא היה כלום. לא היה, אצלנו בשכונה, אני זוכר, אנחנו מהראשונים שקיבלו טלפון. אני לא אשכח את זה, רבותיי, בתור ילדים. תן, תן, אלו, אבא, נשמע, אתה מתלהם, כאילו. מי שזוכר, היינו עושים פעם מכשיר ככה של אתם זוכרים, שמים קופסת שימורים עם חוץ. אה, שיווי אותי, הייתי מתלהבים, ספרו זה. היינו מתלהבים מכל שטות, היינו נהנים בתור ילדים, חיינו, היה שכונה, היה ילדים, שיחקנו שטחים, שיחקנו פורפרות, שיחקנו גוגויים, היום תגיד לי ילד, הוא לא יודע מה אתה מדבר בכלל. דודס, שלוש מקלות, מדרכות, מעבויים, טלפון שבור, אתם יודעים כמה שחקים אני אגיד לכם עכשיו? לא היינו עולים הביתה, ילדים שקט בשתיים וארבע. תעלה הביתה, שמונה, תכף, עולה בעשר. לא נמצאים בבית, היום חפש ילדים בחוץ עם נר של בדיקת חמץ. תיכנס לבית, תראה. זה לא ילדים, זה בטטו. זה ילד שלא מוציא מרץ, הייתי הולך למטה, מחסם חדשות, חוזר, תחבא מאחור, שיש לו דרך שגרעתי אותה. סתובב, סתובב, אם שאתה עושה לי סתובב, סתובב, אני איפה קראת, אני לא נעשה. היינו עולים על העצים, חיים, ילדים, שכונה. אני רוצה לשאול אתכם שאלה. פעם לא היה מכונות, בקושי היה מכונות כביסה. לא היה טיטולים? היה חיתולים, מי שזוכר אם הייתה מחבסת חודלים עם פרימוסים. איזה ריח, דן, צפרדי, עקילים, ערוב. איזה חיים היה, תגידו לי אתם. היה אפס, לכאורה אפס. אנחנו היינו עניים, עניים, עניים. בבית 12 אחים ואחיות עניים. אני אומר לכם, הייתי הולך בבוקר לבית ספר, כל בוקר עם אותו אוכל, לחם עם מרגרינה וסוכר למעלה. הייתי פותח את האוכל, מסתכל, תנוח למשכבך בשלום. איך, מה זה? בלידי יושבים שכנזים מדושני עונג, פותח נייר פרגמנט, מוציא לחם עם נקניק, תפוח, זה, מסתכל עליו. מתעלף. מביא איתו סופגניה לפני חנוכה, כל יום סופגניה. מי ראה את זה? אין דברים כאלה, רבותיי. ואני שואל שאלה, רבותיי, לא היה מיקרוגל, לא היה מכונת כביסה, אנשים, אף אחד כמעט לא היה לו אוטו. החניה מתחת לבית של אבא שלי, אבא שלי חונה לרוחב. היום, תמצא חניה, נראה אותה גבר. כולם היו נוסעים באוטובוסים כמעט. מטורף, אני אומר, רבותיי, בקיצור, היה לאנשים לכאורה הכי, הכי, הכי קצת זמן. כי מכונת כביסה צריך לעשות ביד, טיטולים צריך, טה-טה-טה-טה, מגבוני, מנדחר שמה, נייר טואלט? זה נייר לנטש, זה לא נייר טואלט. מי שהיה מנגב עם זה טעף, היית רואה כל אף שלו אדום, מסכן. היום נייר טואלט? לילי, מילי, בילי, ניירות, תנגיע, זה מגע כתיפתי. פעם את הכתיפה שאמרו בשביל להתלבש. עולם אחר, רבותיי, עולם אחר, לא מאמין, לא להאמין. מי שמסתכל, לא מאמין. ותגידו לי, רבותיי, איפה נעלם לאנשים היום הסבלנות והזמן? פעם דודים היו מבקרים. היו באים, היום לאנשים אין זמן להגיד שלום. איפה נערך כל הזמן? איפה? מה זה הפרס הזה? כולם בלחץ, בתוך סיר לחץ. שמישהו יספר לי, מה זה? אתם יודעים מה זה? זה נקרא השיעבוד של מצרים. מרוץ אחרי הכלום. פאטה מורגנה. במדבר מי שנמצא תמיד שם רואה מלא מים ועצי דקלים. מתקדם, זה ממשיך להיות רחוק. מתי הוא יגיע לשם? אף פעם. אין אדם מת וחצי תאוותו בידו. תראו לכם, רבותיי, המרוץ הזה אף פעם לא נגמר. אף פעם לא נגמר. בתורה אנשים רצים, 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 רצים. ראיתם פעם כלב קטן? מה? אתם יודעים, הוא עדיין לא מכיר את העולם, אז הוא פתאום הוא מסתכל על עצמו, הוא רואה שיש לו מאחורה איזה משהו כזה שזז. הוא לא יודע מה זה זנב. מה שימו זה? הוא מסתכל את העלי. חכה, חכה, נתפוס אותו. הוא קופץ? לא תופס. שנייה, שנייה. פעם אני אעשה את זה יותר בזהירות. עוד פעם הוא קופץ. יש לו סיכוי פעם לתפוס את הזנב? לא, אתם יודעים למה? כי כשהוא זז, גם הזנב זז איתו ביחד. כשאתה זזת לתאווה, אתה נהיית בעל תאווה כבר יותר גדול, זה כבר, אתה צריך משהו יותר גדול. מתחיל בכוסית ונגמר בחבית. ככה זה הולך. לא ראיתי אחד ששותה כוסית וזה נגמר. כוסית וזה, ולאט לאט זה בקבוק, וככה הוא הולך ועולה. מוסיפים, מעלים בקודש ואין מורידים.
וזה רבותיי ים שאין לו סוף. זה עבדות פרעו. עבדי השם. הללויה, הללויה עבדי השם. תדעו לכם רבותיי, אתם האנשים הכי משוחררים עלי אדמות. האנשים הכי שלווים והכי שמחים שיש בעולם. אנשים אומרים היום יום העצמאות, אתה נהיית עצמאי, ספר לי במה אתה עצמאי. אנשים היום עצמאי, כל אחד מנסה לחשוב מה הוא חושב, אני אחשוב כמו. אדמור מקוצק אומר, אם אני אתה ואתה אני, אז לא אני אני ולא אתה אתה, אבל אם אני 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 ואתה אתה, אז אתה אני אני ואתה אתה. סלק ראי אתה אתה אחי. מה הוא אומר? אני אתה ואתה אני, לא אני אני ולא אתה אתה, אבל אם אני אני ואתה אתה, אז אני אני ואתה אתה. פירוש, אם אני מנסה להיות אתה, חכה אותך. תנועת העדר. מה הוא עושה? אני אחריו. יום שישי הלכתי למקולת, אתם לא מאמינים, אני נכנס, אני רואה אחד, נראה בתקופת אדם הראשון, שיער עד פה, שלום, הוא מביא גבינה, זה הגדולות, 750 זה, נכון? נראה לי 750 או כאילו, לא יודע כבר כמה יש שם, אומר, תראה, אני לוקח אחד, אני אבדוק, אם החתולים בשכונה אוהבים את זה, אני אבוא אקח עוד הרבה. מה שמו לה? דוקטור דוליטון. יש בשכונה שלו מלא עניים, אין להם מה לאכול, הוא דואג לחתולים. החתול יסתדר, יא אבל. תן לה הוא לאכול, אין לו מה לאכול. שילך לעבוד. שלח את החתול גם, תן לו מגפיים, שיהיה חתול מגפיים, שתתחיל לעבוד. עולם משוגע, עולם משוגע, עולם משוגע, רבותיי. אם אני אתה, אנשים מחכים אחד את השני. ואתה אני מנסה להיות כמוך, ואתה מחכה אותי. תדע לך, בסופו של דבר לא אני יהיה אני ולא אתה לא אתה. שנינו נהיה אהבלים. אבל אם אני, אני. אני אומר אותי מה אתה עושה, אני אומר אותי איך אתה נראה. מישהו פעם אמר לי, מה זה הזקן הזה? אמרתי לו, מה זה הקוקו הזה? אמרתי לו, אתה עושה קוקו אחורה, אני קדימה, נשמע. ואני בדרך כלל הולך פזור, אמרתי לו. מה אכפת לי איך אתה נראה? מה אתה מבלבל לי את המוח? אתה בא לצטלבט עליי, איך אתה נראה כמו נעץ? אתה נראה כמו ראש דשא. אתה בא עליי? אתה מחכה את כל מנהגי הגויים, עושה לי חטח בגבה. ראיתם איזה דברים? אז היה, אנשים קרחת בקדימה מלא פסים, חורים, חורים, חורים. תגיד לי, מה אתה מצא? מה יעדך? קעקועים. יום אחד ראיתי מישהו, הייתי... בונו של עולם, לא נורבל, הולך מקיץ, עם סוודר בקיץ. אני מתקרב, אני רואה בכלל לא בלי חולצה, הוא מסוודר, הוא כולו קעקועים. אין לו פינה בגוף, הכל קשקש. מה אתה לוח של קיר של כיתה קשקשו עליך? מה נהיה? אתם יודעים כמה כסף עולה כל קעקוע כזה? אתם יודעים? ואנשים רבותיי מאבדים את חייהם במרוץ אחרי הכלום, רצים אחרי וילכרו אחרי האבל ויאבלו, נעשים אהבלים, רצים אחרי כלום. רבותיי, ברוך אלוהינו שבראנו נכבדו ובדילנו מן הטועים ונתנו תורת אמת וחיו עליו נתן בתוכנו. איך הבדיל לנו מן הטועים? רק על ידי התורה. אין בעולם רבותיי משהו אחר שיכול להבדיל אותנו מן הטועים. טועים זה לא טועים בטט, הוא טעה, טעות, שתיים עוד שתיים חמש, לא. טועים בטף, והמצאו שבינה טועה בשדה זה עם טף, טעות הוא טעה בדרך. אנשים טועים בדרך. מאבדים את הזהות שלהם. שוכחים מה זה יהדות. שוכחים מה זה המעלה של בנו של הקדוש ברוך הוא, בני בכורי ישראל. וזה העבודה. רבותיי, זוהי העבודה שלנו, לדעת להכיר. לדעת להכיר את מי שאמר והיה העולם. לדעת להכיר מה זה גדולתו של הבורא, מה גדולת התורה ומה גדולה שלך, אתה עצמך, מה אתה שווה. אתה בנו של הקדוש ברוך הוא. אתה חלק אלוה ממעל נפח מדילי נפח. וכשאנחנו רבותיי הולכים עם קו כזה ומבינים שאנחנו גדולים, אני לא מתבייש מאף אחד, מה אתה מתבייש? והגבל לי בו בדרכי השם. הלכה ראשונה בשולחן ערוך לא יבוש מפני המלגים עליו בעבודת השם יתברך, אני צריך להתבייש ממישהו? שיתבייש מי שעושה שטויות שיתבייש, מי שגונב שיתבייש, מי שעושה עבירות שיתבייש. והם לא מתביישים. והם לא מתביישים. השמאלנים לא מתביישים, הם לא עושים חשבון לאף אחד, הם מרגישים שהעולם של אמא שלהם. הלוואי שהיה לנו רבותיי את הגאווה הזאת, בצרה הטובה, כמו שיש להם, האמינו לי. את הדבר הזה שלא לעשות חשבון לאף אחד, זה פשוט לא להאמין. אתה רואה את העזות שלהם, חזות זה קדושה. הלוואי שלנו את זה ככה בעבודת השם. לא חס ושלום בדרך רעה, בדרך טובה, בקטע טוב, שלא לפחד, לא לבוש, לדבר בשיא היופי, בשיא העוד וההדר, דרכי הדרכי נועם, כל דיבותי השלום, כן. אבל להתבייש במה שאני, על מה ועל מי?
הוא לא מתבייש לשים עגיל באוזן, הוא לא מתבייש להיות שיקור, ליפול על הרצפה כמובן לא יודע מה. זה לא מתבייש שם אז מזלג באוזן שלו, הוא תקע בתוך האף שלו כמו הוא חשב זולו מצד לצד. תגיד לי, מה אתה, אתה בא עליי, אתה לא מתבייש? יום אחד אני יורד מהבית, אתם לא מאמינים, אני הולך להתפלל. הלכתי עם תלית תפילין עליי לבית הכנסת. אתם לא מאמינים, אני יורד. הוא צריך להיות אוטו. וואלה, בלי להתבלבל, הוא לא מתבייש, הוא יוצא עם עצמי, הוא לא ראה דבר כזה בחיים שלו. אמרתי, טוב, הוא הלך. עברתי לצד השני של הכביש, הוא בא לצד השני. יש את המשהו חלה. מוזר, ראיתי לחי ונוכרי לפני מי. מה? הוא לא ראה בן אדם תפילין בחיים שלו מסכן. בטח הוא חשב שאני משדר לחלל. תראה איזה מכשירים יש עליו. לך תדע, זה חייזר, אני חייב לצלם אותו. אנחנו רבותיי צריכים לדעת. אני יום אחד ירדתי להתפלל. ירדתי להתפלל, הייתי עם התפילין ואני הולך להתפלל בנץ. אותו יום אני יוצא להתפלל בנץ, מוקדם בבוקר, ואני רואה אחד, רץ עם שתי כלבים, הוא מוציא אותם לאשר יצא. אמרתי ריבונו של עולם, ואני רץ והם רצים. אחד יכול להסתכל להגיד, אלא הדוס הזה מסכן, תראה איזה מוקדם כאן להתפלל. אחי, אני הולך לקדוש ברוך הוא, זה הולך לכלבים, תראה מסכן. אם הוא לא יקום הכלב עושה לו, הוא יודע, עוד מעט זה על הרצפה. חייבים לרדת. מסכן, עבד של כלב. אני עבד של הקדוש ברוך הוא, תראה כמה אתה אומלל. שתיים הוא מחזיק, אחד כנגד, זה רק שם שבוע. מה יש לך אתה? יום אחד הייתי בפארק עם הילדים, אני רואה אחד הולכת עם ארבע. היא מכניסה אותם לאוטו אחד אחד. רולי, אתה שם. ג'ודי, עד פה. דברת איתם כאילו עם אנשים. יום אחד מישהו עלה במדרגות, הוא שומע אחד עושה. אחד צועקת ואומרת, מה יהיה איתך? מה יהיה איתך, תגיד לי? אתה לא מתבייש, תהיה בן אדם כבר! שנים אתה משגע אותי! אני נותן לך את החיים שלי מתתי, תהיה בן אדם כבר! הוא היה בטוח שדברת הרבה שלה, בטוח שאני מדברת עם הכלב. תהיה בן אדם. איך הוא יהיה בן אדם אם הוא כלב? בית משוגעים, אני אומר לכם את זה משוגעים. זה מגדל איגואנות, זה מגדל נחשים, זה מגדל ספייק. אני יודע, מה, תגדלו ילדים, תגדלו. ילדים, רבותיי, אנשים מסכנים, מסכנים. אני אומר לכם, אף אחד פה לא אשם. פשוט גידלו אותם להתנקרות ולכלום. אנחנו צריכים לדעת שהכוח שלנו זה לשמור על התורה ולהנחיל אותה לאחרים, לאלה שלא מכירים אותה. וזו העבודה של כל אחד מהיושבים פה. מה אתה, רבנים שיעשו את זה. לא, לא, לא. כל ישראל ערבים זה לזה, תביא עוד אחד לשיעור, תביא עוד אחד לשיעור, בשבת, ביום חול, תגיד לו בוא תעשה איתי שבת, תטעם את העם השבת. רבותיי, פעם אחת יציץ ונפגע, פעם אחת תיכנס, שתבח שמולד. אחת השאלות שואלים, בזה אני מסיים, על יוסף משיטה, שאותו יוסף משיטה, איך נכנס להיכל, איך נכנס להיכל. איך נכנס להיכל רבותיי כמו עבריין לעשות משהו שאפילו הם פחדו לעשות, הגויים, והולך ומוציא את המנורה. ואיך הוא חזר בתשובה והגיע למדרגה רבותיי של רבי עקיבא? יצא בת קול ואמרה, יוסף משיטה מוכן ומזומן לחיי העולם הבא. רבי יוסף משיטה. נהיה רבי, איזה רבי זה היה קולו רבי לפני רגע. איך נהיה רבי, ריבונו של עולם? איך? יודעים מה התשובה? אחת התשובות הנפלאות שאומרים, מספיק לאדם להיכנס רגע אחד לבית המקדש בשביל לקבל אירועי תשובה כאלה ולהגיע למדרגה של למות על קידוש השם. פעם אחת יהודי נכנס לבית כנסת, דעו לכם, הוא נכנס, הוא לא יוצא אותו דבר. מה נורא המקום הזה, אין זה כי עם בית אלוהים, וזה השער השער, רבותיי, אתם יודעים במקום הזה כמה תורה יש? כמה שנים של תורה, בן פורד יוסף, כל פעם בשנה אני בא לפה, אני מתפעל מחדש. השרב הגבאי הזה הצדיק, שכמה מארגן וכמה דואג, ותראו, יש שכר ועמלו, בן פורד יוסף. השם יתברך נותן לו את ההצלחה הזאת. אני מסתובב בארץ כבר מהבוקר ואני עכשיו בדרך צפונה. ואני אומר לכם רבותיי, אתה מסתובב, מה שאתה רואה פה אתה לא רואה באף מקום כמעט. מה שרואים פה זה פלא פלאות, תדעו לכם, זה לא דבר שנתפס בשכל. רואים פה מסירות נפש, רק בן אדם שעושה מסירות נפש רואים את ההצלחה הזאת. ונברך אותו שבעזרת השם ימשיך הלאה והלאה, ימשיך וירחיב גבולות הקדושה, בעזרת השם יהי רצון שזה המקום הגדול קטן יהיה. שלא יהיה פה מקום, ש...
שכולם יבואו ויצטופפו, ונזכה בעזרת השם כולנו רבותיי באמת לקבל תורה עם שמחה ובאהבה, ולהעריך את התורה, להעריך את הזמן שלנו רבותיי, להעריך זמן נקה, תפוס את הזמן, להעריך אותו, כל דקה אפשר ללמוד, כל דקה אפשר לזכות. ורבותיי, יש לנו פה היום בשבילכם מתנה גדולה שיצאה לאור. תראו רבותיי, זה לא דבר שרואים בכל יום, אני אומר לכם, אין דברים כאלה. כשאני אומר לכם אין דברים כאלה, אין דברים כאלה. רבותיי, בין מבחינת ספר קוראים לו, קוראים לספר הזה רבותיי, מלאכת יוסף. על כל פסקיו של מרן הרב עובדיה, הלכות שבת, אין דבר כזה. אני אומר לכם, לא נעשה כזאת מלאכה, לא מבחינת הקריכה, לא מבחינת העימוד, לא מבחינת הדפים, לא מבחינת האיור, שעל כל מלאכה יש לך ציור שמסביר לך איך זה נראה, ולא מבחינת ההקדמות שיש פה על כל מלאכה. ואפילו בני תורה, תלמידי החכמים יכולים לראות פה מראה מקומות, ביביע העומר ובחווה דעת ובחזון עובדיה ואיפה שאתה רוצה, ועל הכל ממש עם הקדמות שמסבירות לך מה זה מלאכה שנצריכה לגופה, ומה זה פסיק רשת דניחה לה, מה זה פסיק רשת דניחה לה, מה דין בפסיק שדר רבנן דניחה לה ודלא ניחה לה. על הכל, רבותיי, אני אומר לכם, מי שירכוש את הספר הזה לעצמו לבית, או לזכות אחרים, או ירכוש אותו לשים בית כנסת להצלחה, או להבדיל לעילוי נשמה, או לרפואה, דבר גדול ועצום רבותיי, תרכשו את הדבר הזה, זה זכות גדולה. כל אחד יכול לקחת את הספר הזה בכדאי וראוי, ילמד עם זה בשבת עם בני ביתו, יראה את זה לילדים. הילדים מאוד אוהבים ציורים, אבל תגלו לאף אחד, גם ההורים אוהבים ציורים. יותר מהילדים. זה כמו אבא, קונה לילד שלו אוטו עם שלט, הוא יורד למטה, ורק האבא משחק. אבא תן לי! חכה, חכה, אתה לא יודע, שנייה. אני... או מה, הוא יגיד לו שהוא רוצה לשחק, פעם הבאה, אבא תן לי! שנייה, אתה צריך להרוס את האוטו, זה אוטו מהיר, צריך לדעת איך לנווה. בגלל זה, שתהיה בן 13 בעזרת שלו, תלך לשחק, אל תדאג, אני בינתיים מתאמן בשביל ללמד אותך. אז זה רבותיי, תדעו לכם דבר גדול ועצול שכל אחד ייקח, יש לכם את זה פה בקטן, מה שנקרא, זה לא כמו פה, פה אין את כל ההקדמות, אבל זה גם כן רבותיי, יש פה 12 ספרים של מלכת יוסף, ש12 הספרים האלה יש לכם ב-120 שקלים, ויש לכם פה רבותיי ספר שבסייעתא דשמיא באמת בזמן האחרון זכיתי להוציא לאור עולם, הוא היה אמור להיות כזה עובי, וצמצמתי וצמצמתי אותו עד לאפס, כדי שהוא לא יהיה מסורבל, אנשים לא אוהבים ספרים גדולים, ויהיה תמציתי. רבותיי, הספר הזה קוראים לו לחיות או לא להיות, ספר על זוגיות. אני אומר לכם רבותיי, אין הנחתום מעיד על עיסתו, אבל אני לא מרגיש נחתום, לכן אין לי בעיה להעיד, כי אני לא מרגיש שאני עשיתי כלום. אני אומר לכם, זה הכל השתבח שמו זה הבורד בך, אין לי שום קשר לדבר הזה. מכחיש כל קשר לעניין. אני רק רוצה לומר לכם דבר אחד. מי שיקח את הספר הזה וילמד בו ברצינות, ביחד עם אשתו, יראה שינוי בבית שלו, ואני חותם על זה עם 10 אצבעות. תגידו לי כמה עולה סדנת זוגיות, אני שואל. כמה עולה לבן אדם ללכת לטיפול ייעוץ זוגי? כל פעם, 250-300, רבותיי, פה אתה קונה ספר ב-50 שקל והוא שלך כל הזמן. אתה יכול כל הזמן ללמוד בו וכל הזמן לראות אותו, ובכלל שלומדים ברימה אישה ביחד, זה כבר עושה שלום בית. אז יש לכם פה דבר גדול שאפשר לתת לו גם בתור מתנה לירוסין, לחתונה, אני חושב שזה דבר גדול. זה עוצמתי מאוד וזה יכול לתת להם הרבה. הספר שאתם מכירים כבר מקווה, זרועות עולם. רבותיי, ספר הדרכה אמיתי לחיים. ויש לכם את הספר ושב ורפא לו שמסביר באמת דרך בעבודת השם, איך חוזרים בתשובה נכון. בלי דמיונות, בלי עפופים, בלי בלבולי מוח, עם רגליים יציבות על הקרקע. ורבותיי, כל אחד יכול להביא את הברכות האלה לביתו, ואני רוצה לברך אתכם שהשם ייתן לכם משאלות לבכם לטובה ולברכה, ויזכה אותנו הקדוש ברוך הוא, בעזרת השם זכותו של רבי שמעון בר יוחאי יגן עלינו ועל כל ישראל, בעזרת השם יתברך, וכל הקיים עלינו לרעת, שבו יפר עצתם, חרקל מחשבותם, חרבם תבוא בליבם, חשבותם תשבר, נזכה לגאולה שלמה. יש לנו פה גם כן רבותיי, דיסקונקי, איפה זה שהיה פה נפל על הרצפה? היית? דיסקונקי רבותיי, 850 הרצאות, 850, מטורף. 850 הרצאות, וזה, בואי, יש לו סגולה, זה כל רגע, עושה מודי. יש לכם פה, אתם רואים דיסקונקי, זה כמו כרטיס ישראכרט, מאחורי יש לכם תפילת דרך פה, 850 הרצאות, רבותיי, אתה נוסע באוטו, שם, שומע, וכל אחד יכול לזכות ולזכות, חזקו ואימצו.